בסתא דשמיא אנחנו בתוך התיקון סמ"ט 69, ראינו את ההקדמה של ההדרה המיוחדת של הרמח"ל, ועכשיו מתחילים את ההדרה קדישה בסתא דשמיא. ההדרה קדישה של הרמח"ל בהוצאה החדשה זה תו ח', פתח איהו, מתחיל עם פתח איהו. מה ראינו בהקדמה, למי שהיה פה ומי שנשאר לו קצת זיכרון? טוב, זה לא מספיק להגיד שזה פצצה, אבל ראינו ההבדלה עצומה שיש בין הספירות המתגלות אחר הצמצום לבין כל השיעורים, זאת אומרת המידות, השלבים שהיו לפני הגילוי של הספירות. ומה היה? בזוהר זה נקרא בוצינה דקרדינותא. כל הסוד הזה של הצמצום בלשון של הזוהר הוא נקרא בוצינה דקרדינותא. כשהוא רומז לאור הקשה. אפשר לסגור שם בבקשה? לסגור שם. לסגור את הדלת שם. אז האור הקשה הזה הוא נחשב בעצם לתחילת השיעור, זאת אומרת לתחילת השיעורים. למה? לפני שיש מידות פועלות צריך שיהיה השיעור של אותם המידות. אלא שבאותם השיעורים זה נקרא ספירה נעילאין. זאת אומרת, הגם שאנחנו נמצאים במצב שאין מקום, אין מקום, והמקום הוא זה שגורם לשיעור. אם אין לי מקום, אז איך אני יכול להגדיר שיעור? מידה של קילומטר, או של אמה, או של מטר, או חצי מטר, ייתכן רק אם יש לי ממקום למקום, משלב לשלב. אז השיעור הזה, בעצם זה הדבר הראשון שהיה לפני הגילוי של הספירות. אמנם, מי זה שמודד הקו הזה של הקו המידה, מה שנקרא אצל המקובלים הראשונים, קו המידה. אז לפי הרי, הקו עצמו שנכנס, הוא שעשה את הספירות. כלומר, הספירות הן חדשות. אז יש בעיה. אתה אומר שהספירות הן אלוקות. וכאן אתה אומר שזה חדש. אלוקות זה לא חדש. הגדרה של אלוקות זה דבר שהוא קדמון, שתמיד היה. ותמיד יהיה. אין לו התחלה ואין לו סוף. אז מה... מה חדש? אלא גילוי, הרמח"ל יגיד, הגילוי הוא חדש. והמהות או השורש לספירות, הוא נמצא בספירה נעילאין, בספירות העליונות. וזה משה שאל בעמוד תו ג', איתמה דאיתאתר לילין ספירן? האם אתה חושב, ואם תאמר יש בחינת מקום לאלו הספירות? כלומר, היות שבעצם הם בסוד המידה, והמדרגה, הרי דיבר על כתר וחוכמה וכו', אז ייתכן לדבר על מקום? מה הוא עונה בעמוד תו ג' למטה, בשורת האחרונה? לאו אחי, לא כך. אלא הוא סתים מכל הלפום. עובדין דעביד, אחי נציצות נציץ ולהיד. האינסוף, לפי המעשים שהולך לעשות או שעושה, אז יש התנוצצות, כלומר, שמתנוצצת. שקודם שאין פעולה, במילים אחרות, אין גילוי. הגילוי זה פעולה, עשייה, עבדין, עובדין דעביד. כלומר, ההתנוצצות מבחינת גילוי ייתכן רק, אז מה שהיה לפני כן זה נעלם, זה ה... לכן הרמח"ל אומר, בדיום ההום, בעמוד תבדלת, בהערה הארוכה הזאת, 12 שהבאנו, שכל הגילוי של הספירות
הוא מאקו למטה, מה שנקרא, מאדם קדמון, הוא למטה עד מלכות דעשייה. כל זה נחשב לזין תחתונות של הגימל ראשונות. מה הכוונה? כמו בכל מערכת, יש גימל חבד, כן, גימל ראשונות או כתר חוכמה בינה, כחב, וזין תחתונות. אז גם פה הצמצום, התולדה, מה שנולד, מה שנראה, מאק עד למטה יהיה זין תחתונות, ומה שנמצא בבחינת מחשבה ארוכה עם ג' שלבים, זה מה שנקרא שלוש ראשונות. אלא שבאמת קשה לדבר על שלוש ראשונות במקום כל כך גבוה. אבל זו האמת. זו האמת שהג' ראשונות האלה יקראו חוט האינסוף, והגילוי של הספירות יקרא אק, אדם קדמון. כל העשר ספירות הראשונות הם מורים על אק, מבנה שנקרא אדם קדמון, ואחר כך העולמות הביאה, הצילות ברץ, ירעשייה. טוב, עד כאן ההקדמה הגדולה הזאת, וחשובה מאוד מאוד להמשך הדברים. יקרא עכשיו את ההדרה קדישה. טוב, מה העניין של ההדרה? הרי גם זה שונה ומשונה. מה זה הידרה? איפה אנחנו ראינו את ההדרה? אצל רשב"י. אצל רשב"י ראינו שני הידרות, שתי הידרות. הידרה אחת שהיה עם תשעה חברים, והוא, רבי שמעון, היה עשירי, וביחד עשו חבורה. והידרה הוא מורה על מקום, גם על מקום וגם על קבוצה, התקבצות, התקבצו במקום אחד. אלא שאצל רשב"י יש הידרה רבה, ולפני פטירתו יש הידרה זוטה. בהידרה רבה, כמו שראינו דווקא יום שלישי, דיברנו על ההבדל בין אריך של ההידרה רבה ואריך בהידרה זוטה. אז בהידרה רבה הסביר את האריך מבחינת החזרת הרע לטוב. הפעולה של אריך, שנגע של אהבה, שהופכת את הדין לחסד. בהידרה זוטה, הפעולה שכופה את הדין. כופה את הדין. זה הידרה זוטה. אז אתה רואה שני פרצופים, יש עניין שהסביר אותו בהתחלה, אבל ובסוף, בחרית ימיו הרשב"י, הוא גילה את הנהגת תכלס למעשה בזון, בזעיר ונוגבה, והמוחין שלהם, וכמובן גם הכל קיבל תמונה חדשה, אבל לפי זון, בשקל מידה רבה, לפי עריך. טוב, אבל ההדרות שניהם זה חבורות של נשמות שמתגלות גם כן. זאת אומרת, הרמח"ל לא בגיל 20 שנה שכותב את ההדרה וכותב את הזוהר וכותב את התיקונים חדשים. הרי אין כאן חבורה של תלמידיו. לא נמצאים תלמידים, רק אחר כך יש תלמידים, אבל כאן הוא לא מכניס תלמידים. החבורה זה אליהו הנביא, זה מטטרון, זה משה רבנו, זה אדם הראשון. כלומר, זה נשמות. האלה שמתחברות עם הרמח"ל, ויש כאן גילוי מתורתן, שכולם ביחד. לא, ראינו כמעט בכל תיקון מכובד, ראינו מתת אליהו הנביא, מתת אברהם אבינו, וזהו. פעם אחת ראינו אדם הראשון. אבל פה זה כולם ביחד, כולם שומעים, כולם מדברים ועוסקים באותו עניין. טוב, מה זה, מה המהות של ההדרה? בזוהר, אז ההדרה זה השתלשלות העולמות. רשב"י מסביר את השתלשלות העולמות. באופן מסודר, מה שאף פעם לא סידר. זה מה שאני אומר, עכשיו הסתדרו מילין, הסתדרו הדברים. כלומר, כל הדברים הם נמצאים באמת מפוזרים בזוהר כולו, אבל ההדרה היא סדר של התיקון. נראה כאן מה חדש, מה יש לו חדש כאן הרמח"ל עם כל מה שהזוהר אמר.
ואולי יש עניין אחר שבהנהגה, כמו שהזכרנו היום, שלא דובר אצל רשב"י וחבריו. פתח איהו ואמר, רבנן, עד אמתי עלמא תליה וקאים דלה להתיישבה מילין באתריאון. איהו, זה הרמח"ל, כלומר, כמו שרואים, פתח איהו זה רשב"י בזוהר, וכאן איהו זה הרמח"ל. רבנן, הוא קורא עכשיו למי? לאליהו הנביא, לאברהם אבינו, למשה רבנו, לרב אמנונה, למתת, לאדם הראשון. תסתכלו הערה 27. למטה יש השמות של החבורה. אליהו הנביא, אברהם, משה, רב אמנונה, מתת, אדם הראשון והרמח"ל. שבע. כמו בהדרה האחרונה של רשב"י, היו שבעה, גם פה יש שבעה, שבעה דוברים. מה אומר להם? רבותיי, עד מתי העולם יהיה תלוי ועומד? הכוונה שהדברים לא מיושבים במקומם. זאת אומרת, יש כאן תוהו ובוהו. הדרשה הראשונה של ההדרה, אצל רשב"י, אל המלאכים אשר מלכו בארץ אדום. זאת אומרת, על המלכות שהייתה של הכלים, לפני מלכות הייחוד, לפני מלוך מלך בישראל, אל המלאכים, שזה מורה על שבירת הכלים, ועולם התוהו. עולם התוהו זה הכלים, שליטת הכלים, החוקים. אז מה אומר כאן הרמח"ל? יש... לכאורה אתם מביאים מדבריו, יש דברים שלא מסודרים, אבל בדבריהם, מה לא מסודר? כלומר, חסר לנו משהו בידיעה, לא במציאות. עד מתי, הוא אומר להם, עד מתי הקבלה או התורה היא נמצאת במצב כזה שלא מתיישבים הדברים על מקומם? תבינו לאט לאט, אבל תזכרו, אני מנסה להדגיש כאן את הנקודה החשובה שהדברים לא מסודרים. במקום להגיד לא מיושבים, אני אגיד לא מסודרים. כתיב, השם מלאה גאות לבש. בפסוק אחד כתוב, השם מלאה גאות לבש. ואף תיקון תבל בל תימות. דמיום עד יתברי על מעלה קיימו מילים בדוכתי הוא כדקיות. תשמעו טוב מה שאומר כאן. מיום שנברא העולם, עד עכשיו, לא עמדו הדברים במקומם כמו שראוי. והרי אנחנו אומרים שישראל קיבלו את התורה, ובשעה שקיבלו את התורה, אז העולם הפסיק להיות תוהו. שהרי כתוב, אם ישראל, מה זה וירא ויהי בוקר יום השישי, אם ישראל קיבלו את התורה, מה טוב. אם לא, אז נחזיר את העולם לתוהו. אמנם על ידי עגל הזהב, אנחנו רואים שהרע שולט, ויש מיטה בעולם. וגם עם ישראל, אין חירות ממלאך המוות. כלומר, הרע, יש לו שליטה על הכלים, על הגופות. אז העולם לא מצא את יישובו. הוא לא נתקן לגמרי, רק לעתיד לבוא. אבל מה שהיה, היה תיקון, ודאי, שהסתרה לא תשתולל, בכל זאת יכולה לקטרג, והשורה התחתונה, העולם מתקיים, אבל לא בדוכתי הוא, לא, הדברים לא במקומם. ולכן יש בלבול גם בעת הזאת. אף אגב, מתן תורה, הנה, קיימו זהיר, אבל פי שמתן תורה באמת, העולם מתקיים, או הדברים התקיימו במקומם קצת, אבל לא התקיימו בכל... לא התקיימו, אבל בכל זאת לא עמדו הרבה. הריח. וכל הבגין סתרחרה דחשיכה תלמה. והכל בגלל עשה שהחשיכה את העולם. זאת אומרת, בלבלה אותם בדעת. וסתר קדישה עליו קאים באתרי. והקדושה, אם כן, לא עומדת במקומו. אז אם כן, מה לא עומד במקומו? הקדושה. וראיה בית המקדש. מה יש לך שם? במקום בית המקדש. אז הקדושה לא במקומה, אז מי שולט?
לפיד שולט. אבל לא התקיימו, וכל הבגילי סתרה אחרה, דחשיכה תנמה. וסתה קדישה, לא קיים בהתרה. אז אם כן, כל הנקודה שלא מתיישב, זה הקדושה שלא מתיישבת. אלא לזים להתעבר סתרה אחרה, בזמן שתעבור הסתרה אחרה מן העולם. כמו שכתוב, ואלים קרות עיקר יתון, כדי להתיישב סתרה קדישה בהתרה כדקיות. אז הקדושה תתיישב במקומה. הנה מה שהזכרנו היום בהזכרה של הרמת ולי לפני כן, וגם מה שהבאת, שכל זמן שלא נחרטו הקליפות, אי אפשר שמלכות בית דוד והקדושה תשלוט בעולם. לכן, רמזו לזה רבותינו בצורה דקה, מן הדקה, שלושה דברים הצטוו בני ישראל וכנסם לארץ ישראל, לעשות מלחמה לעמלק. להמליך מלך, אבל אחר כך מיד, להמליך מלך, בסדר, כדי שיהיה לך מישהו, אבל זה, אבל אחר כך מיד לעקור את עמלק. ואחר כך לבנות את המקדש, אתה לא יכול לבנות את המקדש, אין בלי עמלק. אז גם אפילו דוד המלך, שהוא הרג את עמלק, הרג את גוליית, ושאול שהרג את, בסוף, שמואל הרג את, חתך לו את הראש לאגג, בכל זאת לא בנו את המקדש. לא זה ולא זה, לא בנו את המקדש. היה צורך עוד עד שלום המלך. אז אתה רואה שפה הרמח"ל מדבר על הקדושה. תשב במקומה. אז יש כאן, מאיפה לוקח את העמלק, לוקח איזה הדעות הכוזבות, מאיפה לוקח את המקום שלו? מהכלים. מה זה הכלים? חוקות הטבע, אלו ששולטים בחוקות הטבע, שכביכול מבינים איך המציאות, איך הטבע פועל. רבנן, רבנן, הגלותה התארך ותרעין ענעלו. רבותיי, הגלות התארכה יותר מדי. כאילו, היינו כבר צריך, היינו בזמן הרי הקדוש, לפני 500 שנה, העולם כבר צריך להיגאל. אחרי שבא אריזל, אין טענה לאף אחד בעליונים ובתחתונים. אין. לא היה מי שיכול לעמוד כנגדו. ובכל זאת, התארכה, הוא מת. בעצמו הארי ביקש שיתפללו על מה שבנוסף. בסוף הוא נפטר. וחוכמתה, גם החוכמה הסתלקה מבני אדם. דכתיב, אבדה עצה מבנים. זהו. אבדה עצה. עצה זה העץ, זה הדעת. ואז אם נמדת להתמבק, יראי כי אז לצד, והגיע הזמן עכשיו בעונות הרבים, וכי יראה כי אז לצד, ראה שהמלכות אזלה, הכוונה ענייה, אזלת יד, חלשה היד. הזימנה דשתכחת אורייתא מעלמא. הגענו למצב כזה שהתורה השתכחה בעולם. על מה הרב חמד מדבר? על מה? על ראשונים? על מה? גם בזמנו היו גדולים, ובוודאי שמדבר על חומת האמת, שהייתה ממש חלשה מאוד. האחרון באיטליה זה היה רבי בנימין הכהן, שהיה עוד חי בזמנו, אבל הוא כבר היה זקן מופלג, ולא היה לו כוח לעשות את המלחמה הזאת. אבל כאן הרמח"ל לא מדבר על זה לכאורה. מה הוא אומר? התחזיית, ולא התחזיית הלכה ברורה בכל מקום, ולא נראית הלכה ברורה. בכל מקום. זאת אומרת, זה גמרא מפורשת במסכת שבת, שכתוב שם שלא תמצא הלכה ברורה, יהיו מחלוקות כל כך. יש בית דין של הרפלוני, יש בית דין של הרפלוני, יש רפלוני, ואין הלכה ברורה. עד שבאים אפיקורסים,
שגם להם יש הלכה. גם הם רוצים לדבר בשם ההלכה. יש הלכה בגיור, יש הלכה בשבת, יש הלכה בזה, ומצב כזה מותר, ומצב כזה מותר, ומצב כזה, כולם נעשו חכמים, וכל אחד רוצה להגיד. וכאן באמת, הרמח"ל רוצה לומר לנו, לא, הוא לא בא להתלונן על המצב, אלא בא להגיד מה השורש של המצב. אז אם נעדית בעדג לחולה ולהשתקח. זהו הזמן שהגמרא אומרת גם כן בסנהדרין צדיק ח', זמן שיבקשו דג לחולה, או לחולה, כן, ולא יימצא. מה זה הדג? דג זה הצדיק. דג זה הצדיק. זה היסוד. ולכן, והחולה, מי זה החולה? זה השכינה. אין מי שמתקן, ויקן איש. אין מי שעוסק לתיקון של החולה. אחות קטנה למחלותיה. שם באחות קטנה יש כל המצב של השכינה. הוא המצב של עם ישראל. בחולי שלו. בחולי שלו. ואז אין צדיק שיתקן את הכנסת ישראל. אתם מבינים? זה לא ימצא דג. מה קשה עם ההלכה? הלכה זה השכינה. זה מה שאמרנו בהקדמה. תסתכלו בהערה למטה, 31. אמרנו, הלכה, הלכה בגלותה. הלכה לגלות. בסוף יומיה. ובסוף יומיה, מה כתוב עליה? כי יראה כי אזלת יד. מה זה אזלת יד? הלכה חדשה. ובאמת, תסתכלו. לפני 200 שנה. תראו לעצמכם, לא לפני הרבה זמן, נגיד 180 שנה, הלכה הייתה חזקה מאוד. בכל שטייטל, בכל גטו, בכל היה בדין. וכולם, רובם ככולם שמעו, יחידי רעים, יחידים שיצאו מזה. אבל כשבא מנדלסון, והפילוסופיה התחילה להתפשט, והעם בגרמניה, היהודים שם התחילו להתפזר, ואחר כך ברוסיה קצת, אבל איטליה וגרמניה זה, הם צמודים, זה הכי מודרניים שיש בעולם בזמנו, וגם בכל הזמנים האמת. הם לא הכי גדולים בטכנולוגיה, אבל הם גדולים באומנות, במוזיקה, וגם בהפקרות. והתחיל שם כל העניין הזה, ואנחנו כמה רבנים שהתחילו את המלחמה הזאת, ולא ידעו איך להילחם. אחד אומר יד קשה, אחד יד חלשה, אחד... עד שהם נעשו הרוב. היום, הרוב אין להם שולחן ערוך. הרוב אין להם לא בית יוסף ולא שולחן ערוך. בקושי יש הרוב, יש לו קצת סובניר כזה. תזכורת, שהוא זוכר את פסח וקצת שמן וסופגניות וחנוכה וכו'. אבל אין כבר הלכות, אין פוסקים, פוסקים זה מיוחד לכמה, לתלמידי חכמים או למסורתיים טובים שרוצים לשמור על המסורת כהלכתה. אז הרמח"ל לא דיבר על זמנו ממש, הוא ראה התחלה של זה. בזמנו, אני אומר לכם, לא במרוקו ולא ברוסיה, ובוודאי גם לא באיטליה, היו בזמנו של הרמח"ל אפיקורוס אחד. היה אפיקורוס אחד, והזכיר אותו באיגרות. היינו אדם שקפה בעיקר, והכירו אותו כולם, בוונציה. והכרגע הגיע לפדובה. זאת אומרת, תחפש אחד. היום יש רשימות. זה בלי, זה הם הרוב, כמו שאמרתי. על כל פנים, זה לא מצב כזה שלא תמצא לך ברורה. דמשאר זמנין, הווה כתיב ידגול הרוב בקרב הארץ. הדגים שהם הצדיקים, כתוב בזוהר, ידגול הרוב. הם יהיו הרוב, הם יתפשטו, אין את מייחמים, נונין רברבין, דגים. מבחינת יסוד, אין הפקיחה, זה הדג, הדג הוא לא יושן.
כמו הצדיק, הוא לא יושן מהדאגה לשכינה, לכבוד של השם. אלו תרמים, דונין, רב ריבין, דסלקים ונחתים ושעתם בימה. אבל השתה מתבקש דג. עכשיו מחפשים דג. מחפשים דג. דג כדה. דגים כמו זה. כמו שהיה אז אפילו. כן, צריך להגיד, לחולה, מי זה חולה? זה השכינה. אז צריך להגיד לחולה, לנקד לחולה. ככה נראה לי, אבל באמת, בהרם הייתה, הזכה ונקבה יכולים להתחלף. אבל כדי, לפחות בעברית צריך להגיד לחולה, שהיא השכינה. די שכינתה בגלותה ולא השתכח. כמו רבנן יתארו בני מטיפתא. אז מה רואים כאן? חסר הייחוד של הצדיק והשכינה. האמת ראיתי שגם בתיקון הזוהר, בתיקון קפה, כתוב שהשכינה בגלות היא חולה, ואין צדיק מושיע לה. באמת, אז בתיקונים כתוב הרבה פעמים שמשה גם כן בעצמו, והיה כי אין איש. ואז מסביר כי אין איש, אין מי שיעסוק בתיקון של הכלל, של כנסת ישראל. אבל זה אתה, משה רבנו, כבר רוצה שתבוא, והיה כי אין איש. ראה שאין אף אחד, אלא כל אחד רודף אחרי הבעיה שלו, הצרות שלו. היום עשו מזה מקצוע, פוליטיקאי זה מקצוע. אז אל תחשבו שזה הוא עושה בשביל התיקון הכלל, הוא קיבל מזכורת בשביל זה. נכון, יכול להיות שיש לו אהבת ישראל. למה אי אפשר שתקבל משרה כלשהי, כתוב אפילו גנב. אדם גנב, גונב, הוא לא יכול להיות ראש בלי שקיבל את המשרה מלמעלה. גם ראש הגנבים, כך אומר, אמרו חז"ל. ואם כן, אני אומר, גם שהיום זה מקצוע בעולם כולו, לטפל בכלל, אתה מקבל מזכורת. אבל פעם, לא מקבל שום מזכורת, הוא עוסק לשמה. אין לו, לא מצפה כלום, מאף אחד. הוא עושה ממש לשמה. כמו רבנן, התארו בני מטיפתא, מרי חרבנן, חרבן, שננן, סייפין ורומחין, לשתקרא אשתא, לשתקרא דייך, לשכינתא. מי הרמח"ן מעורר עכשיו? צריך לעורר לבעלי חרבות, לבעלי סייפין ורומחין. זה מזכיר לכם משהו? אשר, בתחילת ההדרה הרבה של הרשב"י, מה אומר להם רבי שמעון בר יוחאי? תיקחו רומחים, תיקחו כלי זין, קירתא והכל. הרמח"ן בדימרו מסביר את המלחמה הזאת, שהיא המלחמה האמיתית, מלחמת השם, זה המלחמה נגד הדעות הכוזבות, נגד הבלבול, נגד ההיגיון. ואז צריך ללמוד דרכי המלחמה הזאת. דרך החשיבה של הזוהר היא הדרך הזאת של כלי זין, המלחמה. אבל לא אותו דבר, זה לא כמו המלחמה שבש"ס. יש דברים שהם דומים כמובן, אבל יש דברים המיוחדים. וכל המלחמה של המשא ומתן זה כדי לעקור הסתרה אחרה. אני לוחם נגדך בלימוד כדי ששנינו תסתייע מילתא. שהשכינה לא תהיה מטולטלת על ידי אנשים. דיינו שנעשה מהעולם הזה מה שנוח לנו. על כל פנים, הוא מעורר אותם למלחמה. הכוונה למשא ומתן. ותימר בה, גם ציפור מצא בית ודרוקן לה. נאמר עליה, גם ציפור מצא בית ודרוקן לה. הסדר זו בתיקוני חון, התארו בלבושי חון. תתעוררו בתיקונים, התקשטו בלבושים. לבושי דיקה, תוקפה וחוסן מלכותה. זה הלבושים של הכבוד. וכאן יש הבדל בין רשב"י, שביקש מהם לקחת
מגן, וזה הלבוש, זה המגן. כאן הוא אומר, לבושי כבוד למלכות. תוקף וחוסן למלכות. לעורר, לטהרה מילין קדישין, לעורר דברי אמת, דברים קדושים, מילין דקשות, מילין אמת, דל השטן, שלא סוטים לימינה או לשמאלה. מילין דקדישין, לא ננחדן. מילין שהמלאכים, הנשמות הקדושות, כששומעים אותם, שמחים בהם. ותבין להות אדיר, ומשתוקקים להם תמיד. זה מילים שאנחנו הולכים לומר. אונורין דקוצ'ה ברכו ושכינתה התנערו נחה. ועכשיו, האורות של הקדוש ברוך הוא, קוצ'ה ברוך הוא, ושכינתה, יאירו כאן. צריך, ודאי, התעוררות עצומה, כדי לומר, רק לומר, אני לא אומר עכשיו, רק לומר את הדברים האלה, שעכשיו, קודשא ברוך הוא, האורות שלו באים, והשכינה יאירו, היו מאירים, איפה האורות של הקדוש, איפה מאירים? בית המקדש, המנורה, הקורבן, הקטורת, השולחן, אלו הם הכלים של האורות. זה כלים שמזוכחים, שהופכים להיות האורות של זון. אבל הדבר הזה לא קיים בשום מקום. רק בית המקדש. התורה שיש לנו, זה כן. על ידי שאתה קורא בה, אז היא יכולה להוציא, לגלות את האורות בנשמה שלך. זהו. ככה הוא כותב בדרך השם. על ידי הדיבור בם, אז הנשמה מזדככת, מתחזק הייחוד בעולם. אבל אתה לא יכול להגיד, האורות באים עכשיו. כמו אצל רשב"י בהדרה, אתה רואה שהאורות הגיעו, שאפילו אש הייתה סביבו. למה הקדוש ברוך הוא צריך לבוא? והשכינה, האורות שלהם, למהב לכו סייעתא לתקנא תיקונא דא. כדי לתת לכם סיוע לעשות את התיקון הגדול הזה. תשמעו טוב, דבי יהיה מתגליה פורקנה לישראל, שעל ידי התיקון הזה תהיה הגאולה בישראל. וכאן זה לא גאולה חלקית, פורקנה שלים, גאולה שלמה, בעגלה ובזמן קריב, במהרה בימינו אמן. כמה אנשים מתעוררים על ההדרה הזאת, ההדרה הקדישה הזאת, זה דבר שלא יאומן. הרמח"ל הלך בדרך של רשב"י אחד על אחד. כל מה שאמרנו עכשיו, מי שיודע את ההדרה רבה, הוא אמר אותו דבר, שימוש שמיים, הוא לוקח בעדות שמיים וארץ, שזה האזינו שמיים וארץ, כמו רשב"י. כמו משה רבנו, אחר כך ישעיה, ואחר כך רשב"י, וכולם שימו שמיים ואזיני ארץ, הכוונה שלוקח אותם כעדים לכל מה שהולך לומר. וזה תרתי דהידרא זוטא, וגם פה, בתחילת דבריו, יש פה מסירות נפש גדולה בגלל ש... מעמד כזה, זה כשאתה מת מן העולם. כשרשב"י עזב את העולם, כשמשה רבנו עזב את העולם, משה רבנו, אז הוא אמר, האזינו שמיים, אני לוקח אתכם כעדים, תיזהרו על מה שאני הולך להגיד עכשיו. מי יכול לדבר ככה? מי שבטוח עכשיו שזהו, אין לו מה לומר, רק דברי אמת. ואחרי זה שלום. כן? רשב"י אומר, אני לא יכול לצאת מן העולם. והרמח"ל אומר את זה, והוא חי, התקיים עוד 19 שנה, הוא נפטר בגיל 39, אז בגיל 20, 39, התקיים. ובידירון הוא אמר, שמי שלא הגיע למסירות נפש כמו בן עזאי, כלומר, המוות על החסידיו, יקר בן אדוני, המוות על החסידיו, שהוא מוכן למות,
אז הוא לא יכול להיכנס למקום הזה. כלומר, לגילויים האלה, במעלת הגילויים האלה, של הפרדס. עד שאילו שווה המיטה והחיים, כעזה כמוות, אהבה. טוב, קם וצלה, קם הרמח"ל עכשיו והתפלל, הזדמנו רבנן, נוקיימו מדוכתיו, התפלל תפילתו, ואחר כך כל החכמים עמדו במקומם. בדיוק כמו בהדרה, שהושיב אותם כל אחד במקומו רשב"י, לפי הספירות, כאן הם ישבו בגלל שהם מכירים את מקומם. מי היה שם? מי נמצא פה? אברהם סבא חסידה, משה ראי המאמנה, רב אמונה סבא, מתת שרה רבה, אדם קדמאה, סבא דסבין, אדם קדמאה, אדם הישון, הזקן של הזקנים, אליהו מתקין אתר לכולו, ואליהו הנביא הוא המסדר את המקומות. וכולו צדיקאיה בן המטיבתא כחדה. וכל הצדיקים, אלו הם העיקר, השבעה האלה. אבל שאר הצדיקים, בן המטיבתא זה בני הישיבה, הוא נמצאים כאחד, בלי מחלוקות. והנהיר הוא אילאה נהיר, ואז האור העליון מאיר. ומתפשט על ראש כולם. כמו אצל רשב"י. אלא שכאן מדובר במעמד גדול מאוד של נשמות שלא קיימים כאן בעולם הזה, וירדו רק לתיקון הזה. אלא צריך להבין בעצם מה זה התיקון הזה. רבותיי, אני אומר, לפני כמה שנים, לא יודע, שהתחלנו ללמוד את ה... את ההידרה, את הרמח"ל תיקונים, פעם ראשונה. אז כשהיינו אומרים את הדברים האלה, לא שמעת מישהו שמתעורר, אבל אחרי כמה שנים, ברוך השם, היום, כמה אנשים לומדים את התיקונים חדשים, כמה אנשים קונים בקבוצות ברבי שמעון, ברבי עקיבא, באשדוד, עושים חבורות, חבורות, ומאמינים באמונה שלמה. מה אתה עושה פה? אתה נותן. חבורות, חבורות, ורואים בזה ממש תיקון הגאולה. ואתה אומר, ברוך השם, הנה, העולם התקדם, עם ישראל התקדם, לא מספיק. לא מספיק, בגלל שלא מכניסים את זה לפנים. וגם לא מבינים מה החידוש. מה החידוש? מה החידוש פה? ביחס לארי, לזוהר, כמובן. חידושים יש, אבל יחסית, תראו, יש הרבה חידושים. למי שנותן קצת ליבו. קם אברהם סבא, זה בדבר, אמר רבי רבי, נשמע יאללה נקרא. בדיוק כמו בזוהר. כך בהדרה. לשמיה לא נקרא, לשמיים לא נקרא. למי נקרא? לארץ. וגם, סליחה, לארעה לא נאמר. למה אצל רשב"י, בכל זאת הוא אמר, האזיני ארץ. ושימו שמיים, למה אמר שימו שמיים האזיני ארץ? בגלל שהארץ היא קרובה אליו. זה ישעיה אמר שימו שמיים. ואמר האזיני ארץ, למה האזיני? ומה אמר משה רבנו? הוא אמר ההפך, האזינו השמיים ודברה. ותשמע הארץ. יש היה אמר שימו שמיים. ומשה אמר תשמע הארץ. כל זה בהדרה, הוא מסביר את ההבדל, בהערה 36 למטה. בזאת הוא אומר שבעצם, ש... הרמח"ל אומר בשורה התחתונה, אף אחד לא מוזמן. הוא לא לוקח את העדים האלה, לא את השמיים ואת הארץ. כמו שעשה משה, או גם מבחינה מסוימת, ישעיה. ורשב"י, בגלל שהוא אמר, רשב"י אמר, לשמיה לא אמה דצייתין. אני לא אומר לשמיים לשמוע, להקשיב.
זה רשב"י אמר את זה. אבל כאן הרמח"ל מוסיף. הנה, רק בהקדמה הזאת זה מספיק לעורר שמיים וארץ. וצריך להבין למה. לארע לנמר, אז הוא לא רוצה לומר לארץ, דאקולו דרגין אילאין קיים מנחה. למה? בגלל שהמדרגות העליונות כצביונם נמצאים כאן, אז אני לא צריך להגיד להם, אני לא צריך לדבר איתם. מה שאין כן, מי שלא נמצא איתו, אז אתה קורא לו, אז כאן אתה לא קורא לו. הבנתם? דאקולו דרגין קיים מנחה, מזדמנין מילנה, הם מזדמנים לשמוע את דברנו. אני לא צריך לקרוא להם. והוא תמירה בוצינה דקול בוצין עניין היר נאורין דילה. על מי מדבר כאן? מי זה תמירה? דקול תמירה, זה אין סוף. תמירה בוצינה דקול בוצינין, אור של כל האורות. למה? בגלל שכל התורה הזאת של הרמח"ל היא לשתמודה דקול היוחד, להראות, להודיע שהכל אחד. פתאום אמר, קצם לחושך, זה היה הדרשה האחרונה שלנו. קץ שם לחושך. זה קץ השמאל, ולכל תכלית הוא חוקר. מי זה, על מה מתכוון הפסוק? על המלכויות של אומות העולם. כמה קירבין בישין אינון דקיימה לשלטה בזמניו. כמה ערים גדולות, רעות, שעומדים לשלוט בעולם, וכל אחד בזמנו. וכולם נטלו שולטנותה מגוי ירושלים. הנה, זו התורה שמדברת על הגאולה. אני מדבר רק, זאת אומרת, שירושלים שהיא יסוד המלכות, משם לקחו הגרמנים, הרומאים קודם כל, וכל השעה כוח לשלוט. איך שלת בבן העשית גדולה? על ידי חורבת המקדש, בנוכן נשא. זה הגלות הראשונה, בגלות בבל, שלח את נבוזרדן והחריב את המקדש, בישראל גלו. אז הייתה מלכות גדולה, מלכותו בכל מה שלה. זה בעדונים ובתחתונים של נבוכן נשא. אחר כך, הייתה גלות יוון, אחר כך גלות פרס. פרס לפני, אחר כך יוון ואחר כך אדום. וכל זה מירושלים. אגב, הגם שבאמת אנחנו רואים שרק לגבי בבל ולגבי אדום שבאו לירושלים ולהחריב אותה. יוון, כמו פרס, הם לא הגיעו לפה ממש. הגיעו קצת, חלק ודאי שהגיע במלחמת החשמונאים וכו', אבל זה היה בתוך, בזמן הבית, לא החריבו, לא הצליחו כל כך. כמעט הצליחו כמובן, ופרס בכלל. זה היה בין בית ראשון לבית שני, אבל כן, אנחנו רואים שפרס, לא כמה פרס, רק על ידי חורבן של בבל, הוא הרג אותו. כלומר, הבת, ושתי זה הבת של נבוכדנצר, ככה, ואז הוא התחתן איתה, והוא שלט על הכל. ואז ישראל, כאילו הגלות נמשכה. עד שקורה שם עליהם, יאללה, מספיק, יאללה, תלכו לבית שלכם, תבנו בית לשם. כלומר, יש בבל פרס ביחד, יוון אדום זה ביחד. אבל החורבן זה בבל מצד אחד ואדום מצד שני. אבל כולם לוקחים ירושלים. הרי יוון, יש מה שנקרא אתנה, אתנה וירושלים. זה עמדו זה כנגד זה במשך שנים.
אבל רומי הצליחה. רומי הפילה את ירושלים לגמרי. שחקה את כולם, שחטה את כולם, מה שיכלה, לקחה את הכסף והזהב של כולם. וזהו. עכשיו, המלחמה היא נגד רומי. שם זה באמת כל הכוח. שם זה המנגנון, הראש. אבל השולטנה הזאת, שולטנותה, זה בירושלים. הם לא יכולים לשלוט בלי החורבן של ירושלים. לכן תבינו שלא רוצים שתקום ירושלים, שיקירו בירושלים. גם השבוע באום אמרו מה שאמרו, פלא פלאות, נגד הדת שלהם, נגד הכל, נגד כל ההיסטוריה כולה. לא, לא מכירים בזה. זה ערבים. אם לא זה ויכבד השם את לפרעה, מישהו שיכול להסביר את זה, זה נקרא משוגע. אתה רוצה, מה זה ויכבד השם? הנה, ויכבד השם. כלומר, אתה רואה שאתה מת, אתה רואה שאתה נופל, אתה רואה שאתה נמחקת כבר, הנצרות כבר עליך, ואתה עוד מעיז, ערבים יכולים לדבר בגלל ידם בעליונה. אבל אלה, מה יש לכם לדבר? תחזרו בתשובה. לא. ויכבד השם את לפרעה. כלומר, לא מכירים בירושלים. דעה שולטנותה לירושלים קיימה, וזה מתמשכו מילי לבה, כל חדנה תלחול כאן שלטה בהקשה, בעוונות הרבים. הדברים נמשכו לחוץ, נחרבו החומות, נפלו החומות, וזהו, אין כבר שמירה. אז כל עיר, לייפציג, לא יודע, מיוניך וניו יורק מוסקובה, כל אחד אשר לקח את שלו, כל העיר לקחה את חלקה. ואיך אפשר? זה מה שאומר. קץ שם לחושר, לכל תכלית הוא חוקר. זה הבחינה של תכלית. וכולו הכי ברזה זה תכלית. קיימין. וכולם בסוד התכלית. מי זה התכלית? זה המלכות השם. אבל הם, כל המלכויות, יש בהם קצת מהתכלית של ירושלים. באמת יש להם שורש. אם לא, לא יכולים לשלוט. תגידו לי, סין, מאיפה זה בא? מאיפה הכוח הזה? הרי לא נמצא בנבואה, בנביאים ובכתובים. נו, רמת דבלים מדבר על סין. על הכוח הזה שעומדים לשלוט בעולם. אבל לכאורה זה רק ידיים, זה רק פעולות, המחשבה, היא נמצאת שם גם כן, יש ראש, אבל הראש האמיתי הוא במקום אחר. זה של עשיו, זה ראשו של עשיו. זה ההתחכמות של עשיו, זה הלוגיקה, לא של הסינים והמסורת הסינית שהייתה אחרת. אלא שכולם הולכים עכשיו לפי המסורת והרפואה, לפי היפוקרט, לפי היוונים, לפי הרומאים, לא לפי הרפואה, שתם הרפואה שלהם, אבל אף אחד לא מאמין כבר. גם שזה אמיתי, זה דברים נכונים. אמנם זה יותר קל, יש מפעל שיכול ליצור את זה. אני לא צריך לדבר עם הנשמה. לא, זה נשמה. הפעולה של הרפואה, זה צריך להיות, זה דיבור, זה רפואה ש מתקן את הרוח של האדם. ופה אין המערב, לוקסידון, המערב, זה עשיו, הוא לא מדבר לנשמה, הוא מדבר לפלסטיק, מדבר לכדור, מדבר ל... זה הכל הוא נמצא ב... כלומר, זה לא עניין של נשמה. אבל לא להאמין. הסינים מאמינים בנשמה. במסורת שלהם, בטיבט, בסין, הראשונים, מאמינים בכוח העליון, וכמה אחרי יכול לשנות את כל המצב. אפילו בכל מיני צורות של מלחמה שלהם. ובכל זאת, הם עזבו את זה. תכלס, המפעלים הגדולים, זה לא במוסקובה, זה לא באריזונה, זה הכל בסין, הכל שם. הכל יוצרים שם. זה היוצר. יוצר הכל. הוא בורא חושך.
אבל צריכים להבין ש מי שהביא את העולם לזה זה עשיו. הכל עשוי. הכל עשוי. מקדונלד. הכל עשוי, הכל בנוי, זה עשיו. תיקה, תעופה וזהו. במקום להכין, להכשיר את האדם, אין. אין שום הכשרה. טוב, מאיפה בא כל זה? כל חדן אתה תחול לקם ירושלים, וכולו חכי ברז התכלית קיימין, וכולם קיימין עומדים מכוח התכלית, שהיא המלכות. בתראה דה כל דרגין, מה זה תכלית? היא סוף. אבל יש חושך. לא, ויש יש כאלה שמתים, יש כאלה שממשיכים. מה זה כסלם חושך? שמגיעים לסוף, זה למות. אבל יש כאלה שממשיכים אחרי הקץ. מה זה נקרא? קץ הימין. מה זה קץ הימין? שיש חסד אחרי הסוף. מה זה קץ השמאל? שיש מיטה אחרי הגבול. בתרא דכל דרגין כללא דכולה, אבל המלכות הקדושה היא האחרונה, ולזימנה דיבי מלכה קדישא למבנה ירושלים, בניינא דעלמין, כדניא דכל אינון חולקין לגב. בשעה שהקדוש ברוך הוא רוצה לבנות את ירושלים בניין עולם, אז יחזיר כל אותם החלקים לפנים. מה זאת אומרת? איזה חלקים? חלקים שקיבלו בבל, שקיבלו פרז, שקיבלו, מחזיר אותם. וזה קיבוץ גלויות. הקיבוץ גלויות זה לא רוסים, אמריקאים, מרוקאים, הודים. לא, זה הניצוץ של הודו, זה הניצוץ של רוסיה, זה הניצוץ הקדוש, שהלך לשם וקים אותם, על ידי היהודים חוזר לארצו, חוזר למקומו, לארץ ישראל. זה תחילת התיקון. בשעה שהוא רוצה את הגאולה, אז מתחילים קודם כל להחזיר את את הכוחות האלה. ולזים נעדי במלכה משיך, מלכה קדישה למין ירושלים בניין העלמין, כדי נעדי כל עינון חולקין. זה כל אותם חלקים שהתפזרו, שנתנו שלטון. ועכשיו, אתם לא יודעים שכל ישראל נבנתה על ידי זה, על ידי יהודים רוסים. כל הנשק האטומי שיש לישראל, מאיפה זה בא? בצרפת. מאיפה בא כל האורניום הזה? זה היו יהודים שעבדו וכו' והביאו. אבל זה הפשט של ההיסטוריה, אבל בעומק זה אותה חוכמה שנבנתה מכוח ירושלים, צריכה לחזור אל הקדושה. והכל צריך לפעול עבור זה. ושולטן הוטה התנתין מכולו אחרין, ואז השלטון הסתלק מהם, בגלל שהם צריך לחזור הכל למקומו. ואז קץ שם לחושך. דיינו הגלויות, קץ שם לאומות העולם. לשלטון שלהם הכוונה, לא להם לעצמם, לשלטון שלהם. איפה השלטון שלהם? זה האום. זה אונסקו. תראו, גם כל זה היה רק אחרי מלחמת העולם השנייה, שנחרה בעולם, אז תראו לחשוב, צריכים להתאסף. אבל כל זה בשביל ירושלים עשו את זה. אבל לא הייתה אספה, לפני מלחמת העולם הראשונה לשנייה, לא היה שום אום, שום דבר. רק אחר כך, שראו את החורבן הגדול שהיה, ויכול להיות יותר גרוע, אז הסכים, כמו היום פרס, לא מביא לה את העולם. הם לא יודעים שזה ייפול עליהם. אבל הם חושבים שזה רק כנגד ישראל, זה לא כנגדנו. אין לנו מה לחשוד. אין לנו מה לחשוב. זה לא נגדנו, זה נגד ישראל. הם מפריעים להם. הם מעוררים אותם. הקב"ה רוצה לעשות קץ. קץ שם לחושך, קץ לפרס. קץ לבבל, קץ לאדום, זהו. קט כדן ולכל תכלית הוא חוקר. מה זה לכל תכלית? מה זה לכל תכלית? לכל מלכות. לכל מלכות שבעולם הוא חוקר. איזה מלכות? לא, מלכות של בבל, מלכות של פרס, מלכות של אדום.
זה מלכויות. הרי זה מלכות בכל זאת. כולו תכליות, זה תכליות. אילי לפקה מתאמן. מה זה, למה הוא חוקר? מה יש לחקור? להוציא מה שצריך להוציא. מה להוציא? זה מה שאנחנו קוראים ניצוצות של הקדושה. אבל אני חושב שסין היא אספה את הכל עכשיו, גם היהודים שם. סין זה כמו, זה כמו בבל, פרס, יוון ואדום, זה כמו מצרים של אז, בגלל שמצרים כוללת את כולם. אז כאילו בסוף יש אחד שתכלול את הכל. כי, אני אומר לכם, זה עוד מעט יהיה, הכסף של העולם יהיה שם, אז מכאן מתחיל הכל. וגם שאמריקה יש להם עוד מה להגיד, עד ש... מה יכולים לעשות עם כל זה? אז תראו טוב. צריך לקחת את כל זה. כולו תכליות, אילי לפקה מתאמן. לפקה מתאמן להוציא משם את השלטון. את מה שצריך. ובדי את בני ירושלים, ובזה נבנית ירושלים. יש להם מזרח, עוד לא. אבל מערב, כן. אתם מבינים את זה? מערב זה מערבי, זה אירופה. הרי התחלה שאחר כך מזרח, זה המזרח התיכון, זה המזרח, זה ישמעאל. זה עשיו ישמעאל, בעיקר, בירושלים. אז החלק המערבי פחות עד הר נוף, ויותר עד מבשרי ציון, ו... בית זית וזה, אבל החלק המזרחי שם זה הקדושה, שם עד לבנימין, עד למקומות האלה שזה המקום הטהור. בונה ירושלים אדוני, צריך להבין שהקבור הוא הבונה. ובדי בן ירושלים נתמה בבונה ירושלים אדוני מתעיס לחדס. אז רואים התכנסות עם הבניין, התכנסות. אתם רואים, לא של ניצוצות בלבד, אלא של ישראל. וישראל הם בעצמם מורים על ניצוצות. האמת, בזמנו הרב קוק הוא היחיד שהבין את זה, שזה שבאים פרופסורים מחוץ לארץ ויבנו וכולי. נכון שזה עוד דומים לאומות העולם, אבל בזה שיש בירושלים מקום שמתעזבים, אלא שאסור שיכוונו את זה חד ושלום, כמו אומות העולם, לאותו תכלית, אלא לכבוד ישראל. לכבוד הקדוש ברוך הוא, ואז ודאי, בטכניון מצאו, לא יודע, איזה תרופה בתל אביב, בירושלים, כלומר, בשלב הראשון אנחנו דומים, או עומדים כמעט באותה רמה, אם לא יותר, של אומות העולם. אבל זה לא זה, צריך להוציא מהם את הכל, עד שרק כאן יהיה הכוח, שבניין ירושלים הוא מנתחי ישראל. ולכן, לא יודע אם זה לטיבותה או לגרעותה, האוניברסיטה הראשונה בישראל, בירושלים, והרב קוק היה יחיד שאמר דברי שבח, הכוונה על אותו, אולי הרב עוזיאל, כן ודאי, הראשון לציון של אז. אבל לרוב, השחמים רואים בזה, ויש דברים בגו, ללכת בדרכי אומות העולם. במקום לעשות ישיבה עולמית, צריך לבנות בירושלים הישיבה הכי גדולה שיש בעולם, לא בכמות, אלא באיכות. בכל החוכמות, איך כל החוכמות, כולם מתכנסים תחת החוכמה הקדושה. כמו בזמן שלמה המלך, בטרף חוכמת שלמה, מכל בני קדם. בטרף חוכמת שלמה, הייתה גדולה החוכמה של שלמה. כך צריך לעשות, כך צריך להתחיל, ולאסוף את החוכמה הזאת. היא לבדה יכולה להכניע. טוב, נמשיך. דהה בזימנה, וכמה מתחיל לגד... כל זה היה רק התעוררות, עכשיו מתחיל. דהה בזימנה, דגד ונתפשו לבער, התכנשו לגב. שהרי בעת שהכנפיים נפרסו לחוץ, עכשיו צריכים להיכנס פנימה. מה זה הכנפיים האלה? זה ביע, שזה נקרא כנפיים של השכינה. שהשכינה... בסידור של הרמח"ל הבאנו את השער, הקיצור הכוונות של הרמח"ל, שהתיקון זה הכנפיים. למה השכינה
הגוף של השכינה זה עם ישראל, אבל הכנפיים זה בומת העולם. מתפשט, מתפרס לכל הביאה, לכל ביאה, בריאה, יצירה, עשייה. ואז בזיווג הרמח"ל אומר שגם הכנפיים צריך להתכנס ולקחת חלק בזיווג. טוב, זה עוד תורה אחת, אני לא אכנס לשם. אבל על כל פנים, הכנפיים של השכינה זה כינוס של נתחי ישראל, ניצוצות שבמלכויות, של המלכות הקדושה. בגין כך נתחי ישראל להיכנס ולהתקמה בה, רבות בנות עשו חיל. רבות בנות, דיינו, מי זה בנות? זה אומות העולם. הם עשו חיל. אבל תעלית על כולנה. מי זה בנות? אין ישאר קירבי נעשו בזמנהו. כן, בבל פרס עשו דברים יפים. כמה ימים אכלו ושתו על חשבון המלך. אתה מכיר מישהו שיכול לעשות מה שעשה חשבון? אף אחד. אבל רבות בנות עשו חיל, יש חיל. יש ביטוח לאומי בצרפת הרבה שנים כבר. אז יש דברים טובים. אבל, והתהליך, על כולנו, בגלל שהתיקון של האומה, התיקון של העולם, התיקון של העם, היא בינת החוכמה הקדושה. לא רק כמו שאמר קיסר, תן מזון, תן אוכל, תן עבודה, תן לנו עבודה. זהו, אנשים רוצים עבודה. אילין שאר קרבי נעשו בזנאיו, אלו אומות העולם. ערים, ואת תהיה לכולנה, המוטב י' ב', אפילו באוזינה, כל שכן השתה. כלומר, את עלית על כולנה, גם באותו זמן שישראל הייתה שפלה. עכשיו, תהיות כל וחומר, כל שכן, השתה. כל שכן בזמן הגאולה, דברו איתם מה שקר החן בבלו, ופי ישאר את השם, כדי תנו לה פרי ידיה. תנו לה לשכינה מפרי ידיה, להתקיימה בקיומה שאני מאמין, להתקיים קיום שלם. מהו הדרוש הראשון? מהו הדרוש הראשון של רשב"י בעדרה רבה ובעדרה זוטה? אלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום. זאת אומרת, והעולם תוהו. זאת אומרת, השלטון שלא לפי המלכות של הקדושה, שלטון לפי ראות העיניים. זה נקרא השבירה, האור של העיניים. אז התורה מתחילה, והעולם תועבו, וחושך פני תהום. ואם כן, אלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום. הנה כאן מתחיל, אבל מה זה הקדמה הזאת הגדולה? שקראנו עכשיו, היה צריך להגיד פתה ואמר מיד, אלא הוא רצה לאברהם אבינו שהוא הראש של הגלויות, שהוא באמת, הקבורה הראה לו בתרדמה שם ובברית בין הבתרים, הראה לו את כל מה שעתידיות. אז הוא מדבר, והוא אומר שבעצם איך שלטו כל אלה רק מכוח של ישראל? כן, מכוח של אברהם אבינו. פתה ואמר, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום. כמה רזין אילאין בהי קרא, התאמרו. כמה סודות כבר נאמרו, על ידי רשב"י, על ידי הארי הקדוש. כולם דיברו על הפסוק הזה. כל הקשות, הכל אמת. אז מה? מה יש לך להגיד? אבל אחי יסלח לגלה רזין תמירין דלה התגלו, ולה ישתמודו עד השתה. אתה שומע? עכשיו צריך לגלות דברים נעלמים שלא נגלו ולא נודעו עד עכשיו. אז תתעזרו בסבלנות, אנחנו רק נתחיל היום, ששמענו באמת כשבא אריזל, אז לפני האורות העיניים, שזה המלכין קדמיים, לפי המציאות הזאת, לפני המצב הזה, של מלכין קדמיים. מה היה? מה היה? כל אחד מסתכל, כאילו, לא מרוכזים. מה היה?
מה היה לפני התוהו, לפני אורות העיניים, לפני עולם הנקודים. אק, אק, עקודים וכו', אבל היה אק. אז למה מתחילים עם הדרוש הזה? זה לא הדרוש האמיתי, זה דרוש ביניים. זה לא ראשית הבריאה. הראשית זה אק, זה התוכנית הראשונה. אבל באמת, איך הארי הגיע למסקנה הזאת? הרי זה לא מפורש בזוהר, בזוהר כתוב, אלה מלאכים. אז כאן מתחיל התוהו. חכה ועם אלוקים היא אור עולם התיקון. אז מה ובן? אבל מה זה אב וסג? זה אק. זאת אומרת, מה זה אב וסג? זה נצחיות. זה מה שנקרא עולם הבא. אז יש עולם הבא לפני העולם הזה. אלא שלעבור מעולם הבא לעולם הזה צריך שבירה. זאת אומרת, באק, שהוא מצב של אב וסג, אורות האוזן, השערות האוזן, החותם והפה, שכל זה לפני העיניים. הכל פנים, תחת זה, לאט לאט. וזימנה הוא תמירה מכל הבעל להתקנה על מין ועל מין. האינסוף ברוך הוא, בהתחלת הכל, רצה לתקן עולמות בעולמות. עולמות על ידי עולמות. אנחנו נראה מיד, לאט לאט. אפילו אפיק אנפין, אפיק אנפין ומלגו נפקו נחתו לטאטה. הוציא ענפים, אני קורא קודם כל, אחר כך נתבונן. הוציא ענפים, ומתוכם, תלו מבפנים, יצאו וירדו למטה. לכאורה זה הכלים, זה העולמות, זה הביע שירדו למטה. זה הכלים שירדו. ומתדבקן אילן באילן, אילן, אלו באלו מתחברים, ונעשה תיקון, מדבקן אילן באילן. דמי לגב, זה מבפנים וזה מבחוץ. עד אלא התקיימו, עד שלא התקיימו, כדן כתיב וימלוך ויעמוד. אז לא היה קיום של העולמות האלה, אז מה כתוב? וימלוך ויעמוד, וימלוך ויעמוד. וכולהו, וכל העולמות האלו שלא התקיימו, מבחינת התלהטו ולא התקיימו, כמו אותו ניצוץ שמתלהט, ואחר כך מתחבא, כך היו העולמות. היה מצב של וימלוך וימות, וימלוך וימות. וכולו לפני מלוך מלך בישראל, לפני ישראל. עד שבא המלך של ישראל, עיקר הדקולה. מי שיסביר לי את זה, יקבל מתנה גדולה. כדי להבין את זה, צריך לקרוא את המאמר של הרמח"ל, שנקראים זין מלכין. יש המאמר של הרמח"ל, זין מלכין או זין הבלים, ששם הרמח"ל מסביר את ההבדל בין שבירת הכלים, שהיה באק, לבין השמות של הזין מלכין, שזה בצמצום. הכוונה זה השבירה הראשונה. השמות מורים על השורש. ואז בדמרום, בסוף, המאמר האחרון, שנקרא מאמר זין הבלין או זין מלכין, שם הרמח"ל מסביר, בלה, בן באור, כל השמות שמוזכרים, שלכאורה, מה, אנחנו לא מבינים כל כך את הקשר. יש ניסו קצת להסביר, ברכו, יש לו ביאור, אבל באמת חלש. מעצמו הוא אמר, זה לא מה ששמע, אבל יש, המאמר הזה, מי שיקרא אותו, נבהל, מדבר כאן במצב של לפני אדם קדמון, שהרי מה התגלה? מי זה מלך מלך בישראל? אצל הארי. מי זה מלך מלך בישראל? לפני מלך בישראל? זה זה, כן? ובאמת, יש מה שנקרא הזה הראשון.
הזה הראשון, שאנחנו נדבר על הבית דין ואהרון גם כן, הוא בעצם אק. כלומר, איך יצא אק? היה כמו מצב כזה של תוהו. אז אם כן, כולם הסבירו, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום, לפי רבנו ארי, שמדבר על האורות שבאים באורות העיניים, אחרי אחפ עיניים. זאת אומרת, אחרי עיניים, וזה, אחרי שנעשה אדם קדמון, הייתה שבירה. והזוהר הוא מדבר על זה בכלל. הזוהר מדבר על תחילת ההוויה. תחילת הכל. אז אתה לא יכול לדבר על שבירה כל כך למעלה. אז מה, לפני שבתוך החלל המצומצם נעשו העשר ספירות אדם קדמון, אתה רוצה להגיד לי שהיה תור? היה מהן תור. כמו תור. זה נקרא חורבן הראשון. או הצמצום הראשון. כשהשני, השבירת הכלים, זה נקרא צמצום שני. אם זה נקרא צמצום שני, אז זה שבירה, זה השבירה הראשונה. במילים אחרות, יש התיקון של השבירה בשורש. בצמצום, כמו שהזכרנו בסידור, ולפי הכוונות של הרמח"ל. במילים אחרות, אנחנו לא מדברים כאן, כמו שכתבתי בהתחלה, אביע. לא. רצה לתקן עולמות על ידי עולמות. ואתה לא יודע, יכול להיות אחאב. גם אחאב נקרא עולמות. ואחאב, הוא יכול זה התיקון של העולמות, ואחר כך אביע, הם נתקנים על ידם, על ידי אחפ עיניים, כן? ראייה, שמיעה, ריח, דיבור, רשד. על כל פנים, הקטע הזה הוא ייחודי. זה ממש קטע מאוד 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 עמוק. שאני לא יודע איך, אני יודע לתרגם, אבל לא יודע איך לפרש אותו, יותר מה שאמרתי לכם, על פי מה שאמר בזה נבלים ש... הייתה הכנה, וכל זה לפני מלוך מלך בישראל. כלומר, כל השמות האלה שמורים על התקופה של הבינה העליונה. מה זה הבינה? זה אורות העיניים. אבל כאן הרמח"ל מדבר על הבינה של, בצמצום, המלבוש של האור. המלבוש של האור הוא לפני גילוי הספירות. המלבוש של האור הקדמון, של החוט האינסוף. המלבוש. סוד המלבוש. אז יש כאן משהו שהרמח"ל הסביר בשבע. השם מלכין שמדובר בהן, מה שנקרא עולם הנקודים, זה לא בדיוק עולם הנקודים. יש שורש שלהם. וכאן זה התחלה אמיתית. והתחלה אמיתית זה עולם בתוך עולם. ולא מתקיים עד שהתגלה מלך הדר. ואז לרמח"ל יש לו איזה פירוש עצום מאוד, המלך הדר. שזה לא רק עניין של משיח, זה הגילוי הייחוד בהתחלה, וכל התיקון של המלכויות כולם. אבל כל זה בתוך הצמצום. זה בתוך הצמצום, זה לפני מלך בישראל, מלך בישראל לפני אק. אז לא ראינו הפעם שמלך מלך בישראל זה אק. זה המלך הראשון. תחת זה, שבע עינון. נסיים. יש שבע. ובזמן דנחתו, נחתו בדרגי הון. כשירדו, הוא לא מדבר כאן בשבירת הכלים. יכול להיות שזה דומה, כן. בשבירת הכלים, אז זה תחת זה. אבל כאן הוא מדבר בשורש, דנו בשמות של הזין מלכין. וכאן בשמות של הזין מלכין, אז זה כל ההכנה, זה הראשית האמיתית, ההוויה. כמו שמסביר בית דין ואהרון. ומי שמסתכל בתחילת בית דין ואהרון, גם כן הוא אומר, הראשית ההוויה, הראשית המציאות, סליחה. ראשית המציאות, זה המלאכים האלה. זה הראשית המציאות. אבל על מה אנחנו מדברים? על השבע, איזה שבע? הכלים? יכול להיות. אבל זה השמות, אני אומר, שירדו זה תחת זה. והזדמנו על מין לנפקה, ואז אוכנו העולמות לצאת. הביאה, כן, הוא עולמות של אק. יכול להיות עולמות של אק, כמו שאמרתי.
החפ. איתמה דאחי מקדמיתה, אבוקי מן תמן. ואם תאמר, המלכין האלה, או האביה, זאת אומרת, היו קיימים כבר, אחי הוא ודאי. כן, הכל היה נמצא שם כבר. הרי הרמח"ל גם מסביר בשבירת הכלים, כן? שאביה היה עולם אחד, עולם הניקודים זה עולם אחד, שיש בו אצילות וגימל לבושים, שאחר כך האצילות מתגלית כעולם בפני עצמו, ובריאה בפני עצמה, ואז הלבושים שהיו ביחד, נעשו כל אחד עולם בפני עצמו. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אבל בהתחלה, כל העולמות היו כאחד. היו אחד. היו כולם כאחד. ואז, זה חידוש גדול, שאתה אומר שביה בעצם, שביה, היו שם, הכל היה שם, בזין האלה. איתם הדרכים מקדמיתה, אם תאמר שהעולמות שעומדים לצאת, כך היו כבר בהתחלה כמו בעיבור. הרי אריזל, הוא לא אומר את זה, אומר שהאורות היו בציאות, והכלים ירדו לבריאה. מאיפה יצאה הבריאה? כלומר, זה תחום שאתה לא מכיר. ואחר כך יצירה, ירדו ביצירה, ואחר כך בעשייה. אומר, לא, כל זה היו לבושים בהתחלה. העולם הניקודים זה הצילות עם לבושיו. כלומר, היו הכל כאחד. אני מקווה שאני מדבר לנשמות שלכם, לאוזניים, שאתם מכניסים את זה בפנים. אחי הוא ודאי, אבל בזמנה דנחתו אחי, סדמנו לבקמינין. אבל באמת, כשהיו בפנים, לא יכולים להוציא שום דבר, הנבראים. אבל כשיצאו, אז זה עולמות שיכולים להוציא דברים. כמו דבו נחתינה וחייסדם, לפי הירידה שלהם, הנחיתה שלהם, ככה יכולים להוציא את הדבר העיקרי. מהו הדבר העיקרי? שעומדים להוציא את כל הלבושים האלה, הגוף של האדם. שהמטרה זה להוציא את הגוף. והחייסדמן גופה לאדם. כאן הזדמן בעולם התוהו את הגוף של האדם בשעתה דנחתו לתתה, בשעה שהעולמות האלה הוא הכלים לפי אריזל ירדו למטה, והכי התדחי הסתרה אחרה מכולה, ואז על ידי הירידה נדחית הסתרה אחרה גם כן למטה מכל העולמות. אז כאן הרווחנו משהו שהייתם עורבבת בם, שגם היא הייתה חלק, ועכשיו נדחית. ובזים לחרינה אהב הוא מתק... אבל הסתכל שורדת על הגוף. אבל לעתיד לבוא, חירות, הגוף יהיה חירות, וגז זה קץ כל בשר. אז לא יהיה קץ כל בשר בלפני, קץ כל בשר. שהבשר זה קץ עכשיו נעשה קץ, זה עכשיו בזמן החורבן, אבל אחר כך עשית אחלה תחזור למקומה, ואז היא לא תחריב. אבל אנחנו מדברים כאן על ההתחלה, ההתחלה היא נתחתה מחוץ. לגוף אפילו, מתקנה מילין, מתמשן דרגין, פומרזין, הזדמנו קולה, והכל נעשה התיקון כדי להכין ולחלק את הדברים לפי הסודות העליונים שהוזמנו. אבל מהו המטרה? זה אבא שמשתו מתאבל, וכל הייתה כאן בהוא החרינה, והכל נתקן במלך אחד שנקרא הדר, ובשם אשתו מהתבל, שהוא המלך האחרון. עד כאן, ברוך אני לעולם, אמן ואמן.